אהלן חברים, ברוכים הבאים לעוד מדריכים בית אתר צ'יפון. כמו שאתם יודעים, אנחנו אוהבים להציג לכם את המוצרים שלנו לפני הרכישה, ככה שתהיו בטוחים שאתם מקבלים מוצר שהוא איכותי. הפעם, כמו שהצגנו לכם את השרוך אחיזה לטלפון, יש לנו צמיד אחיזה לטלפון, כן? צמיד מאוד פרקטי שתוכלו להשתמש איתו בטלפון שלכם, לא תצטרכו להחליף את הכיסוי. יש קיט כזה קטן, המוצר PVC הזה מתחבר מתחת לכיסוי, הוא מאוד קשיח, מאוד חזק, לא יתנתק, לא יקרה או משהו. ויש לכם את הצמיד חרוזים הזה, חרוזים שהם מאוד חזקים, מאוד נוחים לאחיזה לאורך זמן, ואתם תוכלו לחבר את זה לטלפון, כאן זה כבר מחובר. יש לו גם סיבוב של 360 מעלות, ככה שאתם לא תצטרכו להיות מוגבלים איכשהו או שזה יתחבר לכם בצורה לא נכונה. ואז אתם תוכלו להשתמש עם הטלפון ביד אחת. ואם הידיים שלכם יהיו תפוסות פתאום, אתם יכולים גם כן לשחרר את הטלפון, להתעסק עם הדברים שלכם, להרים שקיות, ופתאום צריך לצלם איזה סלפי כלשהו, עם יד אחת אתם עושים את הכל. מוצר מאוד פרקטי, חזק ונוח לשימוש, עושה אפילו מסאז' ליד. אם אתם מעוניינים לרכוש את המוצר, יהיה לכם קישור בתחתית הסרטון. כמובן, אם אתם מעוניינים בכמויות, מעוניינים לקבל הצעת מחיר טובה יותר, גם אצלנו יש את הכל. אז ניפגש בסקירה הבאה, ואל תשכחו לעשות לייק לערוץ שלנו.